פייסבלור, אפליקציה חדשה שמשתמשת בבינה מלאכותית על מנת לטשטש פנים שמופיעות בתמונה. האפליקציה נוצרה מתוך צורך שלי כאומן במה לפרסם תמונות, אבל לטשטש פרצופים של ילדים או אנשים שנמצאים בתמונה. הם נמצאים בתמונה, אבל אנחנו לא רוצים לפרסם תמונה שלהם. ולכן יצרנו את האפליקציה שמאפשרת למשתמשים להעלות תמונה ובאופן אוטומטי לטשטש אותה. בואו ונראה איך זה עובד. נכנסים אל האפליקציה ולוחצים על העלאת תמונה. בוחרים את התמונה שאותה נרצה לטשטש, ולאחר שבחרנו את התמונה ניתן לערוך ולשחק עם התמונה. להגדיל ולהקטין, לסובב, ולאחר שסיימנו את העריכה ללחוץ על ה-V הירוק. לאחר הלחיצה על ה-V, המערכת מאבדת את התמונה, ובסיום העיבוד אנחנו מקבלים ריבועים על כל הפרצופים שזוהו בתמונה. ניתן לשחק עם רמת הטשטוש ולחיצה על כפתור הטשטוש. כל לחיצה תשנה את רמת הטשטוש, וכך נוכל לבחור את רמת הטשטוש הרצויה. אם יש פרצופים שאותה נרצה להציג בכל זאת, נלחץ על הפנים שנרצה לבטל בהם את הטשטוש, והוא ייעלם. עכשיו ניתן להוריד את התמונה בלחיצה על כפתור ההורדה. אם נרצה להחליף את התמונה, נלחץ על הפח, ונוכל להעלות תמונה אחרת. אפשר להוסיף בנוסף לטשטוש גם אימוג'ים שיוצגו על הפנים השונות בתמונה. נלחץ על כפתור האימוג'י, ונבחר את האימוג'י הרצוי לטשטוש. האימוג'י יופיע על כל הפרצופים שהאפליקציה זיהתה. אפשר להחליף את האימוג'ים, או לבטל אותם בלחיצה על הפח בחלון הבחירה. וגם כאן, בלחיצה על הפנים, נעלים את האימוג'ים שאנחנו לא רוצים להציג, ונציג את הפנים שאנחנו רוצים להציג. מוזמנים להשתמש באפליקציה ולהיענות מפתרון קל ומהיר לטשטוש של פנים.